שלום וברכה. אני רוצה היום להביא מדרש מעניין מאוד, שגם כן אפשר לחשוב כאילו הוא נכתב אתמול. עוסק במשהו שכולנו עסוקים בו, כולנו נתקלים בו מדי פעם, והמדרש גם נותן פתרון. המדרש מספר על רבי ינאי, שיום אחד הולך ברחוב, ורואה אדם משופע ביותר. מה זה משופע ביותר? נראה מהודר מאוד, נראה תמיד חכם, נראה אדם יודע ספר, נראה אדם מאוד מכובד. רבי ינאי ידע שהוא לא מאנשי המקום. הוא ניגש אליו ואומר לו, משגח רבי מתקב לגבן, אולי אתה רוצה להתקבל אצלנו, אולי אתה רוצה לבוא לאכול אצלי, ארוחת צהריים, בוא נכבד אותך. אמר לו האיש, בוודאי, אם אתה מזמין, אני מוכן לבוא. נתן לו רבי ינאי, הביא אותו לביתו, נתן לו לאכול ולשתות, כיבד אותו מאוד, ואז הוא התחיל לדבר איתו. אחרי שהוא נותן לו לאכול ולשתות, מתחיל לדבר איתו. אומר לו, אולי אתה יודע איזה פסוק משהו? אמר לו, איש לא, אני לא יודע. בדקו במקרא ולא מצאו. לא ידע פסוק אחד. בדקו במשנה, לא מצאו. בדקו במקרא, בגמרא, לא מצאו. כלום. הוא עובר מקרא, משנה, הלכות, הוא לא ידע שום דבר. ורבי ינאי מתחיל לחשוב, רגע, רגע, מה קורה פה? האדם הזה נראה תמיד חכם גדול, נראה אדם מהודר, נראה אדם שיש לו ידע, והוא לא יודע שום דבר, הוא לא יודע כלום. אמר לו רבי ינאי, טוב, אני רואה שאתה לא יודע כלום. אולי לפחות תברך. אמר לו רבי ינאי, יברך. מר, אמר לו אותו אדם, לא, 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 אתה בבית שלך, תברך אתה. במילים פשוטות, אני לא יודע אפילו לברך ברכה אחת. אמר לו רבי ינאי, טוב, אני רואה שאתה לא יודע כלום, אתה מוכן לחזור אחריי? אמר לו, איש, אני אחזור אחריך. מה שאתה אומר, אני חוזר אחריך. אמר לו רבי ינאי, תחזור אחריי. אכל, חזר האיש ואמר, אכל. הכלב, אמר האיש הכלב, את האוכל של ינאי. פתאום האיש הבין מה אמר לו רבי ינאי, קם, תפס אותו בזרוע ואמר לו, אתה לוקח לי את הירושה, ירושתי גבך דעת מונה לי, אתה לוקח לי את הירושה. אמר לו רבי ינאי, תגיד לי, על מה אתה מדבר? איזה ירושה לקחתי לך? אמר לו האיש, פעם אחת עברתי ליד בית ספר של ילדים קטנים, ושמעתי אותם אומרים פסוק אחד, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, מורשה זאת ירושה. קהילת יעקב, אמר לו האיש, לא כתוב שם קהילת ינאי, כתוב קהילת יעקב, גם אני יהודי, גם אני חלק מקהילת יעקב. אל תגיד לי, אכל הכלב את האוכל של ינאי. אני לא כלב, אני יהודי, ואני חלק מהירושה של התורה. רבי ינאי לא מתנצל, אלא אומר לו, תגיד לי, אז למה זכית לאכול על שולחני? אז אם כן, אם אתה יודע, ואתה רוצה להיות יהודי, ואתה לא יודע שום דבר, לא פסוק, ולא ברכה, ולא כלום. למה אתה נראה כל כך משופע? למה אתה נראה כל כך מהודר? למה טעיתי בך? אמר לו האיש, אני אגיד לך למה. כי אני מעולם, כך אומר לו האיש, לא ראיתי שני אנשים רבים ביניהם, ולא עשיתי ביניהם שלום. מעולם לא ראיתי שני אנשים דמתקצ'ין, מתקצ'ים זה עם זה, ולא עשיתי שלום. והדבר השני, שמעולם לא שמעתי לשון הרע, והמשכתי אותה הלאה. אם בטעות שמעתי לשון הרע, לא המשכתי אותה, עצרתי אותה מיד. אמר לו רבי ינאי, כל הדרך הארץ הזאת יש לך, ואני קראתי לך כלב? כאן רבי ינאי מתנצל. זאת אומרת, לפעמים אנחנו רואים אנשים ברחוב, שאולי נראים לנו דבר אחד, ואנחנו מגלים אליהם דברים אחרים. רבי ינאי אומר ומודה, שפטתי אותך לא נכון. לא ידעתי שיש בך כל כך הרבה דרך ארץ. בדקתי אותך במקרא, במשנה, בתלמוד, לא ידעת כלום. במידות, בדרך ארץ שלך, היא נפלאה. אל תשפוט אדם עד שאתה באמת יודע מי הוא. אל תשפוט אדם. תקבל כל אדם כפי שהוא, ולאט לאט תגלה שבתוך כל יהודי הוא גם מלא מצוות כרימון, וגם גנוזים בו אורות גדולים. עד כאן.